ג'ינס ברמה אחרת לגמרי, מוצב, דברים פנימיים, בד הרבה יותר איכותי, עולה קצת יותר מהראשון. שכנעת אותי, אני אלך על הזול. זה מה שיפה בביג, המגוון. ידידיה? אל תגידי לי ידידיה. הם לוקחים על זה כפול כסף כי זה מותג, וזה שוויז. שוויז? מה זה, גרמנית? ידידיה, נראה לי ירדו לי המים. איזה מים, את בהיריון? לא ראית את הבטן הנפוחה? לא קישרתי. טוב, תירגעי. תירגעי, אני אומר לך! תזמין אמבולנס, אשתי יורד בחנות. תירגעי, אבל אל תדאגי, אם את יולדת פה, אנחנו מקבלים ג'ינס חינם מתנה לכל החיים. לא, אתם לא. אמרתי, ננסה. סליחה, אפשר בבקשה עזרה עם המידות? לא רואה שאשתי יולדת, גדעה על תקשיבי לי טוב, אל תירגעי ותנשמי עמוק. אם אני קורא לילדה, ביג מלא חנייה וקנייה בסבבה ועקנין. קומי, הולכים. נו, תקים אותה, לך לחנות חשמל.